העננים עשו ספירלות למעלה בשמיים, ואני עמדתי למטה כמו עיוור, וניסיתי להבין איפה אני נמצא בתוך המערבולת הזאת. כל העיר סביבי געשה, והיה נראה שאף אחד לא שם לב למה שקורה, חוץ ממני. ניסיתי בשיא העוצמה לפקוח עיניים, והמחשבות פגעו לי בראש כמו רכבת אקספרס שלא עוצרת בשום תחנה. המשחק בין המציאות לחלל שנמצא קצת מעליה נעשה כבד מנשוא, והרגליים שלי קרסו תחתיי כמו מגדלי התאומים. פתאום הכל מסתובב ואז עולה לשמיים, פתאום אני מאבד תחושת עצמי, איך שהכל מרחב כאילו צף על המים, פתאום אני